טוב, בוקר טוב. בסייעתא דשמיא, אנחנו ממשיכים לעסוק בסוגיית השתדלות וביטחון, ובשיעור הקודם עסקנו בשאלה החשובה, בשביל כמה כסף אני צריך לעבוד? הרי שאלת היחס בין ההרפאיה שלנו לבין המאמצים שלנו תלויה גם כן בשאלה, כמה כסף אני צריך שיהיה לי בחשבון הבנק? אז בשיעור הקודם התחדש לנו שהאדם לא צריך לחיות רק מהיד לפה ומהיום למחר, אלא יש ערך וחשיבות גדולה לחסכונות האדם בשביל שהוא יוכל להיות רגוע ושלב על מנת להתעסק בדברים שאותם הוא רוצה באמת לעשות. והדבר הזה הוא לכתחילה, הוא חלק מחובת ההשתדלות של האדם, ובלבד שאנחנו שומרים על הפרופורציות הנכונות. הכסף משרת אותי ולא אני משועבד להרווחת הכסף. הכסף משרת את ערכיי, ולא אני מקריב את הערכים שלי על מזבח הכסף. בני גד ובני ראובן אולי כסימן לנפילה ושמשה מתקן אותם. קודם כל רוצים לדאוג לצון שלהם ולמקנה שלהם, ורק אחר כך מזכירים את משפחתם. זה הדבר הבעייתי שיכול להיות, אבל אדם שיש לו סדרי עדיפויות נכונים, טוב שיהיה לו הרבה כסף בשביל רוגע ושלווה. אוקיי, אבל אנחנו רואים שצמא האדם לכסף אפילו לא עוצר בהרבה כסף. אלא יש איזשהו שורש באדם שרוצה להיות עשיר גדול מאוד. אוהב כסף, לא יסבע כסף. האדם בכל זאת לא מסתפק לא רק בעצמות כלכלית, לא רק גם בהרבה כסף, אלא יש שאיפה בתוך האדם להשיג המון המון כסף. יש בנו מקום שרוצה להיות מאוד עשיר, מאוד עשיר, לא רק עשיר אלא מאוד עשיר. והשאלה מאיפה הדבר הזה נובע. אז אנחנו רואים ששורש כל התאוות, ככה כשהנחש מנסה להטעות את חווה, הוא אומר לה וייתם כאלוהים. הזכרנו את זה בקצרה בפעם הקודמת. אלוקים קיים, ולכן אנחנו אוכלים כדי לדאוג לקיימות שלנו. כשאנחנו מביאים ילדים לעולם, אנחנו לא רוצים רק לדאוג לקיימות שלנו כאן ועכשיו, אלא לקיימות שלנו לאורך כל הדורות. משהו מזרעי, מה שגם מהגנטיקה שלי הולך להמשיך כאן למהלך כל הדורות. וגם תאוות הממון נוגעת במקום הזה. הרב קוק מדבר על זה שהאדם יכול להוריש את כספו לאחרים, אבל אני חושב שבתאוות הממון יש דבר כאן מאוד מאוד מרכזי, מאוד משמעותי, והוא ככל שיש לי יותר כסף, יש לי יותר שליטה. כסף זה כוח של שליטה והשפעה. ומה הקדוש ברוך הוא שולט ומשפיע? אף אני, במעין רצון בלתי מודע של הליכה בדרכי השם, להיות כאלוהים, רוצה גם כן שתהיה לי שליטה והשפעה. ואם בעצם אנחנו מדרגים את שלושת מדרגות הכסף שדיברנו עליהן, דיברנו על עצמאות כלכלית, יש לי היום מה לאכול. אבל אמרנו, זה לא מספיק. אני רוצה גם שיהיה לי לטווח הרחוק, חסכונות. אני רוצה רוגע ושלווה וביטחון כלכלי. ואנחנו מדברים עכשיו על עושר גדול מאוד. אז זה בדיוק שלוש רמות של וייתם כאלוהים בתחום הממוני. כאשר יש לי עצמאות כלכלית ואני יכול היום לאכול, משמעות הדבר זה מה הקדוש ברוך הוא עצמאי ולא תלוי באחרים, אף אני עצמאי ולא תלוי באחרים. כאשר יש לי ביטחון כלכלי לטווח הרחוק, אמרנו, קראנו לזה חופש כלכלי, משמעות הדבר, מה הקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה ולא צריך לעשות חשבונות, אף אני עושה מה שאני רוצה. אני לא עובד כי אני חייב את הכסף, אני עובד כי זה הערכים שלי וזה הדברים שאני מאמין בהם, ויש לי כסף שמאפשר לי לעשות את זה. זה החופש הכלכלי. והדבר השלישי אומר, מה הקדוש ברוך הוא קונה הכל, שולט בכל, אף בי יש משיכה מאוד מאוד גדולה לקנות הכל במשמעות הזאת של לשלוט על הכל. אבל זה בדיוק המקום גם כן, ועכשיו אנחנו יכולים להבין לפי זה, למה עשירים גדולים אף פעם לא שבעים. למה הם כל הזמן ממשיכים לעבוד, לעמול ולהשיג עוד הרבה הרבה יותר כסף. כי מה שמעניין אותם זה לא הצרכים, הצרכים המרכזיים שלהם, זהו, נגמר מזמן. הביטחון הכלכלי שלהם, החופש הכלכלי שלהם, גם כן נגמר במיליון הראשון או במיליונים הראשונים, ודאי במיליארדים. למה הם רוצים עוד? הם מחפשים דבר אחר. יותר כוח, יותר שליטה, יותר השפעה. אבל כאן במקום הזה, זו גם הסכנה הגדולה. האם האדם רוצה להחליף את אלוהים, כמו שדיברנו פעם קודמת, או רוצה להיות דבק באלוקים ולהמשיך את שליחותו? מה הכוונה שאני שולט בהכל? וכאן יש קטע נפלא
שדווקא איתו נפתח, והוא קטע שלא למדתם, אבל אולי קראתם בילדותכם, מופיע בנסיך הקטן. שהנסיך הקטן, בספר הקדוש, מספר לנו על זה שהוא באחת הפלנטות הוא פוגש את איש העסקים. ואיש העסקים, מה הוא עושה? סופר וסופר. סופר ומונה וחוטא וחותם. את מה? את הכוכבים. הוא אומר לו, תגיד, מה אתה עושה? הוא כמובן בקושי מתפנה אליו ואין לו זמן אליו. הוא אומר, אני סופר את הכוכבים. ומה אתה עושה עם 500 מיליון כוכבים? כלום, הם שלי. ומה הטעם בכך שאתה בעליהם של הכוכבים? הטעם הוא בכך שהם עושים אותי עשיר. ומה הטעם בכך שאתה עשיר? הטעם הוא שאני יכול לקנות עוד ועוד כוכבים אם הם מתגלים. ומה אתה עושה איתם? אני מנהל אותם, יש איש עסקים. אני סופר אותם ושוב סופר אותם. זו מלאכה קשה, אבל אני אדם רציני. דעותיו של הנסיך הקטן בנוגע לדברים בעלי חשיבות היו שונות מאוד מאלה של המבוגרים. אני, הנני בעלים של פרח, הוא המשיך, שאני משקה בכל יום. יש לי גם 3 ערי געש שאני מנקה בכל שבוע. שימו לב, לערי הגעש שלי ולפרח שלי יש תועלת מכך שאני בעליהם. אבל אתה, לכוכבים, אין תועלת מכך שהם שלך. איזה דבר עמוק. מה המשמעות של בעלות וקניין ושליטה? אנחנו רוצים להיות כאלוהים, אבל כשהקדוש ברוך הוא קונה הכל, מה המשמעות? שהוא זן ומפרנס לכל. דהיינו, יותר כסף, יותר שליטה, משמעותה יותר יכולת השפעה על הזולת. וזו המטרה של המין האנושי בכלל. הורדו בדגת הים. ועל הדבר הזה גם כותב הרב קוק בחזון הצמחונות והשלום, וגם כותב הרש"ר הירש, אין הכוונה לרדיעה של שליטה של אתם המשרתים שלי. שלטונו, כותב הרש"ר הירש, איננו שיעבוד והשפלה, אלא עילוי להם ושיתופם בחירות האלוקית. ככה גם הרב קוק כותב, בלנבוכי הדור, אין ספק לכל איש משכיל, כי התורה שאמרה לאדם, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים, ובכל החיה רומסת על הארץ, לא כיוונה לרדיעה של מושל עריץ שמתעמר בעמו, רק להפיק רצונו הפרטי, שזה בעצם המצב המקולקל של העושר. כולם בעצם פיונים שמשרתים אותי. אני סופר אתכם, אתם מספרים, אתם לא אנשים. חלילה לחוק עבדות מכוער כזה שיהיה מדרכו של האל הטוב, אשר אמר, עולם חסד ייבנה. ושאנו רואים כל דרכיו מלאות צדק ורחמים. אם ככה לגבי החיות, קל וחומר, בנו של קל וחומר, לגבי שליטת האדם באדם. כאשר יש לי הרבה כסף, יש לי הרבה כוח, הרבה מוסדות שאני שולט בהם, משמעות המקולקלת של זה, שאני רודה באנשים והם משרתים אותי. ואני עושה עליהם מניפולציות אינסופיות, כי הם חייבים לי, כי אני מחזיק אותם קצר. מה שנקרא הגביר של העיירה במשמעות השלילית. אבל כאשר האדם מתוקן ביחסו לעושר, זה בדיוק הפוך. יש לי יותר כסף, משמעות הדבר שיש לי יותר אחריות. עולם חסד ימנה, יש לי יותר אפשרות לתת לרבים יותר שתלויים בי. ולכן, הגמרא במסכת שבת מגדירה, איזה הוא עשיר? אם אתם זוכרים פעם קודמת אמרנו, רבי מאיר אומר זה שיש לו נחת רוח באושרו. זה מרגיע אותו, כי זו המטרה המרכזית של העושר. רבי טרפון מוסיף דבר נוסף. כל שיש לו 100 כרמים ו100 שדות ו100 עבדים שעובדים בהם. מה קשור? למה זה עשיר? כי אומר הרב, לבד מתכונת העושר להמשיך לבעליו שלווה ורוחב לב שעסקנו בזה בשיעור הקודם, אם יחובר לדרך טובה וישרה, יש עוד תכלית למציאות התשוקה של העושר בעולם. שעל כן, שם יוצר האדם בקרב בני אדם תשוקה זו של קניין העושר, מפני טובת החברה הכללית. שעל ידי מציאות הרכוש הרב במקום אחד, נהנים ממנו הרבה בני אדם מעבדה ועושה דברו. ויען שנטייה טובה היא לאדם שיהיה חפץ להיות הפועל והמשפיע שממנו ועל ידו ייהנו רבים. יש לנו נטייה כזאת, לרצות להיטיב לעולם. אנחנו צלם אלוקים, מה הקדוש ברוך הוא עושה טוב לעולם, אף אנחנו רוצים לעשות טוב לעולם. על כן, יש נטייה טבעית לעושר בטבע היצירה האנושית. כי הוא מאפשר לנו להיטיב ליותר אנשים בעוצמה יותר גדולה. כן, מה רציתי לשאול? כן, זה המקום, אתה שואל שאלה נפלאה עכשיו על תפקיד העוני. למה באמת יש עוני בעולם? למה הקדוש ברוך הוא לא מחלק את העושר בצורה שווה? למה הקדוש ברוך הוא בעצם לא סוציאליסט, קומוניסט? לכאורה זה היה הרבה הרבה יותר טוב. ואת השאלה הזאת בדיוק טורנוס רופוס שואל את רבי עקיבא, ואומר, אם אלוהיכם אוהב עניים, מפני מה אינו מפרנסה? נו, אז תן להם את הכסף. למה לרכז אותו אצל אנשים מסוימים שהם אחרי זה יביאו לעניים את השפע הגדול שלהם? מה התפיסה של טורנוס רופוס? מה היא חושבת? מסביר המהר"ל שטורנוס רופוס חושב שכל מי שהוא עני, זה אומר בגלל שהוא לא ראוי לכך. זה אומר בגלל שהוא כנראה הוא חטא. אז באמת הכסף לא מגיע אליו.
זה אחד מהמניעים שגורמים לאנשים לא להביא צדקה. מעבר לזה שיש חוויית קניין ובעלות מאוד מאוד חזקה, אני השקעתי בשביל הכסף הזה, הוא שלי, כמה ירקתי עליו דם. לכן אומר בעל התניא שמצוות הצדקה יש לה מעלה מאוד גדולה, כי האדם את כל כוחות נפשו שהוא השקיע בעבודה הזאת, הוא בסוף נותן אותם, כן, לא את כולם, אבל חלק משמעותי מהם, הוא נותן למישהו אחר שלא עבד בשבילו. זו עוצמה אדירה מאוד. זה להקריב ממש את כל מאמצי, את כל כוחות נפשו החיונית, ככה קורא לזה בעל התניא, להקריב אותם ולתת אותם לאנשים אחרים. זה קושי גדול מאוד. אבל כמובן, ברגע שיש קושי גדול מאוד, אז מגיע גם מצאת היצר. תסתכל איך הוא מתנהל, תסתכל איך הוא נראה. מה, סתם הקדוש ברוך הוא לא נתן לו? מה, כנראה שאני צדיק יותר ממנו. אז על זה אומר, מסביר המהר"ל, שתי אפשרויות. אפשרות אחת, נגיד שאתה צדיק יותר ממנו והוא לא קיבל את הכסף בגלל עוונותיו. יכול להיות מצב כזה. אבל מה הקדוש ברוך הוא גזר? כשם שהוא גזר עליו להיות עני, הוא גזר עליך להביא לו צדקה. זאת אומרת, העונש שלו זה לא שלא יהיה לו כסף, אלא שהוא ייאלץ לקבל את הכסף הזה ממך. וכן זו חובתך להביא לו את הצדקה הזו. חובתך. אבל משהו יותר עמוק מזה, אומר המהר"ל, שלא תמיד, ואפילו הרבה מאוד פעמים, מצב כלכלי הוא לא נגזרת של מדרגתו הרוחנית של האדם, אלא הוא נגזרת מהתפקיד והניסיון שיש לו בעולם. וככה גם הרמח"ל כותב בספר דרך השם, כותב את הדברים הבאים. נסתכל. איפה נעלמני? הנה, כן. במקור 3, בדפים שלמדתם השבוע. דרך משל, אם לא היו עשירים ועניים, לא היה מקום לשיהיה האדם מרחם ולא אכזרי. אך אתה הנה ינוסע העשיר באושרו, אם יתאכזר על העני הצריך לו, אם לא ירחם עליו. וכן ינוסע העני, אם יסתפק במועט שבידו ויודה לאלוקיו או להפך. זאת אומרת, לפי תפיסת תיקון העולם, לכל אחד יש תפקיד, והוא צריך לבטא מידה אחרת בעבודת השם המוטלת עליו. יש אנשים שצריכים לבטא את עבודת השם דווקא דרך העושר והנתינה והיציאה מגדרם, למרות שיש להם המון כסף, לא להרגיש את הבעלות על עצמם, שהוא רק שלהם, אלא לראות בעצמם שליחים להביא את השפע הזה לעולם. ויש אנשים שהניסיון שלהם הוא להסתפק במועט ולא לבעוט בקדוש ברוך הוא. ונמצא לכל איש ואיש מבני האדם חלק מיוחד בניסיון ובמלחמת היצר, והוא פקודתו ומסעו בעולם הזה, וצריך לעמוד בו כפי מה שהוא. והנה זה כעבדי המלך שכולם עומדים למשמעתו, ובין כולם צריך שתשתלם עבודת מלכותו. זאת אומרת, אתה לא יותר טוב מהעני. הפוך, בזכות עבודת העני, אתה מרוויח. העני הוא זה שעובד על המידות של הפשטות ושל הענווה, ומנחיל אותם לעולם כולו. העני הוא זה שמקיים את עבודת השם מתוך צער. העני הוא אותו אחד שבזכות זה שאין לו הרבה כסף יכול לעבוד בעבודות פשוטות ולא אומר, זה לא לכבודי. הוא עוזר לך הרבה יותר מאשר אתה עוזר לו. כמו שרות אומרת, אשר עשיתי עמו היום, יותר מאשר העני. יותר מאשר העשיר עושה עם העני, העני עושה עם העשיר. זאת אומרת, יש כאן מחלוקת עקרונית בין טורנוסרופוס לבין רבי עקיבא, בין הגישה הרומאית לבין הגישה היהודית, איך אני מסתכל על החוסרים שיש בעולם. האם החוסרים שיש בעולם הם בעצם גזריי מלפניי קבלוה, אלא הכל רק בסיס לתיקון העולם על ידי האדם ולשותפות שלו עם הקדוש ברוך הוא. אותה מחלוקת הרי טורנוסרופוס הופיע גם בהקשר דומה של ברית המילה. נו, למה אתם עושים ברית מילה? למה הקדוש ברוך הוא לא הוליד אתכם מעולים? לא הבנת. אחי, העולם הזה נוצר חסר על מנת שנתקן אותו. ולכן ככה נבין את הדברים של רבי עקיבא, שאומר שניצול אנו בהן מדינה של גיהנום. נשמע שכאילו העניים נדפקו לגמרי. גם הם עניים, וגם עוד אנחנו משתמשים בהם בשביל העולם הבא שלנו. כן? לא, אבל לא. מה זה ניצול אנו בהן? עצם זה שיש חוסר בעולם, ואנחנו זקוקים לעשות חסד אחד לשני, זה מציל את כולנו מדינה של גיהנום. כי מה זה גיהנום? ביום השני נברא הגיהנום. ברגע שיש פירוד, שם זה המקום של הגיהנום. ברגע שאין אחדות, שאין חיבור, זה המקום של הסבל בעולם. האדם יש בו בדידות קיומית, ואם הוא לא מתקשר לאנשים אחרים ועושה חסד ומגלים את האחדות האלוקית שקיימת במציאות,
זה גיהנום. ועל ידי זה שיש עניים ויש עשירים שנותנים להם כסף, זה ניצול לנו בהם מדינה של גיהנום. אבל כשנחשוב יותר עמוק, נגלה שכולנו עניים. כמו שהרשע הריר שומר בצורה כל כך נפלאה, הוא אומר באמת, כך הוא כתב הרשע הרירש, לא על שווי הקניינים מסד השם את החברה האנושית, אלא על אי שווי הקניינים, רומז כאן כנגד הגישה הסוציאליסטית. היינו קניינים במובן הרחב ביותר, הכולל קניינים חומריים ורוחניים. ללא אי שוויון בקניינים, לא יהיה ערך לכיבוש העצמי שהאדם חייב בו כלפי תאוות הרכוש, ואשר מורה הצדק תובע אותו, ולא מקום למעשה הצדקה. שיווי הקניינים הוא חלום המנוגד אף לאמת. הוא מניח שיווי כישרונות רוחניים, שיווי כוח ויכולת גשמיים, שוויון, מספר בני המשפחה וכו', דבר שאינו קיים בעצת בורא הנפשות. במובן ידוע, הננו איפה כולנו בגדר עניי השם. אין איש שכל צרכי חייו וכל תאוותו בידו, או שיכול היה בלי סיוע זולתו להשיג אותה מעצמו. מבחינה ידועה, כל אחד הוא נצרך עני השם. זה דבר מדהים להסתכל ככה על המציאות. למה אסור לקחת הלוואה בריבית? אומר המדרש דבר נפלא. הכל הובין זה מזה. היום לובה מהלילה, התורה מהמצוות, המצוות והתורה, כולם לובים זה מזה. אתה יכול לדמיין עולם שהוא חד גוני ומישהו יכול להסתדר בו לבד? כל בני האדם לובים זה מזה. אתם עכשיו לובים ממני ידע שעמלתי עליו במשך שעות רבות. אני לובה מכם דברים אחרים שבלעדיכם לא הייתי מסוגל להגיע אליהם. אני לובה מכם כרגע, אפילו עכשיו, את היכול שלי לתת את הידע הזה למישהו אחר, שזה נתינה אדירה. שאתם נותנים לי את הזכות הזאת. אחד נותן לבעל מכולת, נותן את היכולת לאכול ולקנות בקלות ובסבר פנים יפות, ונהג האוטובוס גם כן מאפשר לנו לעבור ממקום למקום, וכן על זה הדרך. אין אדם אחד בעולם שהיה מסוגל להסתדר לבד. למדנו את זה בעבר בהקדמת הרמב"ם למשנה. כמה מלאכות צריך בפת? האם מישהו, בשביל שתהיה לו דירה, אוכל ולבוש, היה יכול לעשות את הדברים האלה לבד לחלוטין? זה הכל, הדברים הכי בסיסיים, הישרדות. לא, כולנו לובים זה מזה, אז למה אתה לוקח ריבית? אז מה, אז אצלך הכוח הוא בכסף? אז מה? תסתכל כמה כוח אתה מקבל מכולם. אל תהיה לו כנושה. אל תראה את עצמך טוב יותר ממנו, בכיר יותר ממנו. כל החסרונות שיש בעולם הם לא בג, הם לא בדיעבד. יש להם מטרה. עולם חסד ייבנה, עולם של קשרים בין אישיים, עולם של נתינה אינסופית. וברגע שהעשיר מבין את זה, הוא מבין שהכסף המיותר הוא לא שלו. ברגע שיש לי כסף מיותר, זה פיקדון שיש אצלי על מנת לתת אותו לעניים, כמו שאור החיים הקדוש אומר. וזהו אמרו, עם כסף תלווה את עמי, פירוש, אם ראית שיהיה לך כסף יתר על מה שאתה צריך לעצמך, שאתה מלווה לעמי, תדע לך שאין זה חלק המגיעך, אלא חלק אחרים, שהוא העני עמך. ובזה רמז כי צריך לפתוח לו משלו, ואולי גם רמז לו, שלא יתנסה ויתגדל על העני בירותו כי הוא הנותן לו. והוא אומרו, לא תהיה לו כנושה, דורש את זה אור החיים הקדוש, כנושא, לשון נשיאות ומעלה, כי משלו הוא נותן לו. זאת אומרת, זה דבר מדהים. אם אני תופס את העניות כמקיימת תפקיד קריטי בעולם, אמרנו של מידות טובות, של עבודות מסוימות שהעני עושה, של היכולת לקבל מוסר, שזה גם כן בא לשבט מוסר, אומר את הדבר הזה. יש עניים, יש עשירים, אז יש אפשרות לתת מוסר אחד לשני. ברגע שיש נותנת מוסר מהעשיר לעני, אז באותה מידה מתרגלים לזה שיש אפשרות לתת מוסר, ואפשר לתת גם אחד לשני. כן? להיות ערים למה שקורה. אך כל כך הרבה דברים שהעני נותן לנו, העניות נותנת לעולם, הוא ממלא תפקיד, זה לא בגלל שהוא שפל יותר ממך, הפוך, הוא לקח את התפקיד הקשה יותר. אז אם זה ככה, אפשר לומר שנתינת הצדקה לעניים, מה זה? משכורת. אני מחויב לתת לו משכורת. שמע, אתה עושה כאן עבודה מדהימה. לא, אני לא הייתי מסוגל לקחת את העבודה הזאת על עצמי. כן, ככה בעל השבט מוסר אומר, למה הם נדפקו דווקא? אדרבה, הקדוש ברוך הוא בחר נשמות שמסוגלות לעמוד בניסיון הזה ולא לבעוט בו. זאת אומרת, הרבה פעמים מדובר בנשמות יותר גדולות אפילו. אז נתינת הצדקה היא משכורת שהציבור חייב לעניים על תפקידם. ככה צריך להסתכל על נתינת הצדקה. ממילא אנחנו נבין דבר תמוע ומוזר. כופין על הצדקה. כופין על הצדקה. למה? אם יש לך יותר כסף ממה שאתה צריך, זה פיקדון שהקדוש ברוך הוא נתן לך בשביל העניים. לא שואלים אותך, הכי טוב שתיתן את זה מעצמך, ברצונך החופשי. אבל אם אנחנו רואים שאתה לא נותן, יש אפשרות לבית דין לכפות על הצדקה. דבר מופלא. כי זה לא הכסף שלך, אחי. זה פיקדון בידיך.
אם תדע להשתמש בו כמו שצריך, מצוין, אם לא, אנחנו נעזור לך. איך המדרש אומר בצורה מאוד יפה, והקדוש ברוך הוא עצמו, אולי נקרא לכם רגע, אומר הקדוש ברוך הוא, בריאותיו של הקדוש ברוך הוא לובין זה מזה ועושים שלום זה, זה עם זה, בלא דברים, בשר ודם לובין מחברו ומבקש לבולעו בריבית ובגזל. ואלו שנוטלים ריבית, אומרים להקדוש ברוך הוא, למה אין אתה נוטל מעולמך שכר שהבריאות בתוכו? שכר הארץ שאתה משקה, שכר הצמחים שאתה מעלה, שכר המאורות שאתה מאיר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ראו כמה הלוויתי ואיני נוטל ריבית. אני רק נוטל את מה שלקחתי. כן? הנשמה תשוב אל האלוקים אשר נתנה, והגוף יחזור לאפר, אני לא לוקח מכם ריבית. ובעצם שאלת הריבית היא נראית מאוד סברה פשוטה לקחת, כשאני רק מסתכל על הנתינה שלי, ואני מתעלם מכל מה שנתנו לי עד עכשיו. משל למה הדבר דומה? אתם יודעים מה זה לקיחת ריבית בעולם מעוות? זה ש... הילד מלווה להורים שלו בריבית, כי הוא כבר מרוויח יותר טוב מהם. יכולים להגיד כאלה, ההורים כבר מבוגרים. אומר כאילו, שמעו, תכלס, נתתם לי הרבה דברים, אבל כאילו כסף כמעט אף פעם לא ראיתי מכם. קניתם לי מה שהייתי צריך. אבל כשביקשתי כסף, ודמי חנוכה התקמצנתם עליי. רוצים כסף? קחו, אבל ריבית. תופס את הראש, מה? למה אתה מזועזע? צודק! באמת מה? תגיד, אחי, כסף זה, זהו? זה המוצר היחיד שיש בעולם? כל מה שההורים נתנו לך, מסרו את נפשם עליך? מהחלפת הטיטולים, דרך ההחלות, ועד לכל השטויות שעשית במהלך כל התיכון, ושתמכו בך ואהבו אותך, אז אתה עכשיו מלווה להם בריבית? תחשבו שהאגפים שונים בצבא, כן? חטיבות שונות היו מלוות זו לזו בריבית. הצבא היה קורס. למה זה ברור לנו שם? לא הבנתי, זה גוף אחד, זה משפחה אחת. בוא, תתרומם למבט הזה. זאת אומרת, זה המבט שצריך להתרומם אליו. וזה קשה? כי אנחנו רואים את עצמם מרגישים מאוד בעלים על הדברים שלנו. אבל לא. אחי, יש לך פה תפקיד, אז אצלך זה היה ביותר כסף, אצלו זה יותר בחוכמה, אצל השלישי יותר במסחר ולהעביר דברים ממקום למקום וכו' וכו'. כולנו מרוויחים זה מזה. אז למה אתה פתאום עף עליהם ורוצה לנצל את מעמדך העליון? האם הם מנצלים את מעמדם עליך? כולנו מקבלים זה מזה, אנחנו לא יכולים אחד בלי השני. לא מלווים בריבית במשפחה, זה העניין. אני מניח, כאן אני מרחיק לכת, אבל יכול להיות שלעתיד לבוא יהיה גם אסור ריבית על הגויים, כי אנחנו נצליח ליצור אחווה. אפילו בין ישראל לבין העמים, ויכול להיות שזה יהיה המצב המתוקן. באופן זמני זה לא. וזה אני מעלה סברה, אפשרות אולי. לפי זה, האדם הוא כידה אריכתה של הקדוש ברוך הוא. זה המבט על הנתינה שלו. הוא רק ממשיך את השפע שהקדוש ברוך הוא נתן לו. ולכן אנחנו נבין מאוד למה עשר על מנת שתתעשר. כי בעצם הקדוש ברוך הוא נותן פיקדון לאדם. אם הפיקדון הזה, שהוא יותר ממה שהאדם צריך, האדם ממשיך את היד האריכתה, הוא יד האריכתה של הקדוש ברוך הוא, אז הוא רוצה לתת לו עוד. אתה מישהו ששווה להפקיד בידו פיקדון. וכמו שהגמרא אומרת, איך עשירי ארץ ישראל, ממה הם נהיו עשירים? כי הם נתנו מממונם. אז הקדוש ברוך הוא רואה אדם שמשתמש בכסף שלו כמו שצריך, מצוין. למי נותנים נחלה בלי מצרים, אומר הרב? למי שמשתמש בכסף שלו לנתינה לזולת. הדבר מאוד מאוד הגיוני, כי הרי כמה שאתה תהיה עשיר, כמה אתה יכול להשתמש בכסף למען עצמך? זהו, יש גבול. כמה אתה יכול לאכול, כמה אתה יכול מסעדות, בית גדול, זהו, כמה, אתה מיליארדר, מה אתה עושה עם כל הכסף הזה? אבל אם אתה משתמש בכסף לנתינה אינסופית כלפי הזולת, אז אתה מזרים את הצינור, אז הקדוש ברוך הוא ממשיך להזרים אליו שפע. וזה אולי קצת לגבי השאלה שאמרת, האם אדם יכול לבחור את תפקידו? לפעמים לא, אבל הרבה פעמים ההתנהלות שלנו בהחלט יכולה למשוך שפע. זה דבר, שמעתי איזה אחד החבר'ה כאן שלח לי פודקאסט של על התנהלות כלכלית נכונה, משהו לא זוכר, הביולוגיה של הווינרים או משהו בסגנון הזה, ואחד מהפרקים הוא ראיין מישהו שאחראי על שיווק ברוח היהדות. ואז הוא אמר, ושניהם, האחד מסורתי, השני חילוני, מעניין מאוד הדו-שיח שהיה שם, ואז הוא אומר לו, תשמע, כאשר אדם, משהו לא עובד בשיווק, הוא צריך לבדוק את עצמו מבפנים. מה לא מכוון אצלי? מה לא עובד אצלי? זה לא להשקיע עכשיו עוד כסף. תבדוק האם אתה מכוון בעשיית הטוב שלך לעולם. ובפודקאסט אחר שראינו מישהו שעוסק בכלכלה ומומחה, הוא אומר, אתה רוצה להיות עשיר? אתה חייב להיות בתודעת שפע. מה זה תודעת שפע? אתה בנתינה. אתה כל הזמן בנתינה. כשאדם אומר, אני לא נותן, מה הוא אומר? בעצם אין לי. כשאדם נותן, הוא אומר, יש לי, אני בתודעת שפע. יש לי, אני יכול לתת. והוא אומר, תשמע, אני לא אדם רוחני, אבל מה אני אעשה? אני רואה בחוש. כאשר אדם עוסק בנתינת הכסף שלו, הכסף מגיע ממקומות לא צפויים. מה אני אעשה? זה עובד. אז
אם המומחים לכלכלה גם כן מעידים, אמרתי לכם, העולם הופך להיות יותר ויותר רוחני, יותר ויותר מודע ליחס בין התודעה שלנו, בין המעשים הטובים שלנו, לבין השפע שאנחנו מושכים אלינו. האדם הוא יד האריכתא של הקדוש ברוך הוא. אני חושב שאחד מהסיפורים החסידיים הכי ידועים שככה מדגישים את זה, זה אותו אחד שהגיע לבעל שם טוב ואמר לו, אני רוצה לראות את אליהו הנביא. אני אדם עשיר, תגיד לי מה שצריך לעשות אני אעשה. אמר לו, תשמע, אתה צריך לעשות תענית 40 יום ו-40 לילה, כן, לא רמדאן, 40 ימים, אז, ובערב תאכל, ללא הלילה, ואחרי שתעשה תענית 40 יום, עם תהילים ותיקונים וכו', תלך לבית משפחה פלונית, לפני חג הפסח, תביא את כל הסעודה עליך, ואתה תראה שם את אליהו הנביא. הולך אליהם, מביא את כל הסעודה, נוסע דרך רחוקה, שמחים לקראת פה, הבעל שם טוב שלח אותו, מצוין, מחפש את אליהו הנביא, כל החג לא מוצא, במפח נפש, חוזר לבעל שם טוב, אמר לו, לא יפה, הבטחת לי, אני עשיתי את כל, אני טעיתי, עשיתי משהו לא כמו שצריך, למה זה לא עבד? אמר לו, בעל שם טוב, אל תדאג, פעם נוספת, ערב יום כיפור, תלך לשם שוב, סעודה מפסקת עליך, תעשה את התיקונים, אתה תראה את אליהו, אני אומר לך. הולך שוב, נוסע, ורגע לפני שהוא בא לדפוק על הדלת, שומע בכי, צעקות, צרחות, תינוקות בוכים, הורים מבולבלים. מה הוא שומע? אמא, איך נצום? מה נאכל? איך נסתדר? בקושי רבע תפוח יש לנו פה. ואז אומרת האמא לילדים שלה, אתם צודקים, אנחנו לא יודעים מה נעשה, אבל אנחנו מאמינים שכשם שהקדוש ברוך הוא שלח את אליהו הנביא בערב פסח, בעזרת השם הוא ישלח את אליהו הנביא גם עכשיו בערב יום כיפור. דפק בדלת, כל הילדים קופצים עליו, אליהו, הגעת. הרבה פעמים אנחנו מחפשים את אליהו הנביא בכל מיני מקומות חיצוניים לנו. אליהו הוא הדמות של היד האריכתה. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. היד האריכתה של הקדוש ברוך הוא. גם אנחנו יכולים להיות אליהו. להיות אליהו זה אומר לראות בעצמי שליח. אני שליח של הקדוש ברוך הוא לשפע וטוב בעולם. השפע עובר דרכי. אני לא מתגאה על אף אחד אחר. אני פשוט נותן ממה שיש לי יותר מלאחרים, כשם שהם נותנים לי ממה שיש להם יותר ממני. זה מבט אחר לגמרי על כל עולם העושר, עולם האחריות, עולם הנתינה. אנחנו רוצים להיות אנשים עשירים. שפע ואושר זה טוב, זה לכתחילה. לא סתם הנביא צריך להיות עשיר וגבה קומה. מסביר הרן, אושר זה השפעה. אני רוצה שגם העשירים יכבדו את הנביא. לכן טוב מאוד שאתה עשיר. הדיינים צריכים להיות שונא בצע. איך יהיו שונא בצע, כותב רשי? יש להם כסף. הם עשירים. כך גם, זוכרים, לפני כמה חודשים דיברנו על הרב גץ, שאמר אדם צריך שיהיה לו כסף אם הוא רוצה, ותהיה לו עצמאות כלכלית אם הוא רוצה לבוא לדמות בישיבת המקובלים. אנחנו רוצים שתהיה לו חירות להגיד מה שהוא רוצה ולא לישא פני איש. אז קודם כל זה השפעה ברובד הזה שיש לי באמת ביטחון. אני לא תלוי באחרים. אבל זה עמוק יותר. צריכים עשירות גדולה. האבות היו עשירים. האבות היו עשירים, ועל זה כותב רבי אברהם בן הרמב״ם, במקורות שלמדתם לפני כמה שבועות, שמה תאמר, הלא ראינו שהאבות העשירו עושר רב, ועשו חיל גדול כמו שידע התורה, ועל כך ראינך, האבות היו זקוקים לכך, מפני שיסדו את האמונה, והיו עושים לנפשות. אם זה ככה, צריך הרבה כסף כדי להשפיע על העמים. אנחנו רוצים להיות עשירים ממש. לא סתם כתוב לעם ישראל, שהם יצאו ברכוש גדול. והקדוש ברוך הוא מבקש מעם ישראל, במקור שראיתם בעיניה, שאלונה, בבקשה, שאותו צדיק, אברהם אבינו, לא יאמר ועבדום ועינו אותם קיים בהם. אבל היצור בחוש גדול לא קיים בהם. שואל הרב שאלה יפה, אם אתה מפחד מה יאמר אותו צדיק, אז למה אתה מבקש? למה אתה לא מצווה? לא, אבל אתה צריך לדעת שכסף הוא אמצעי. אני רוצה שיהיה לכם הרבה כסף כדי שתוכלו להשפיע על העמים. אבל כסף זה אמצעי. אל תתבלבלו. אני מבקש מכם, זה לא אותו ציווי, זה לא אותו ערך אלוקי, כמו לגבי המצוות, הערכים האלוקיים עצמם. אבל אני רוצה שיהיה לכם הרבה כסף.
תשאלו בבקשה, כי יש לכם תפקיד להשפיע על העמים כולם. יוסף, המחלקל את כל הארץ, השתמש בכסף בתור גורם להשפעה רוחנית. כשהמצרים מגיעים אליו לבקש אוכל, אומר לו, תעשו ברית מילה. או מגיעים לפרו, מה נעשה? הוא אומר, תקשיבו לו. כסף זה כלי אדיר להשפעה. לא סתם ימות המשיח מסומנים בתנ״ך בתור ימים עם שפע כלכלי גדול. שלמה המלך, סעודת שלמה בשעתו, העושר הוא זה שמאפשר את הנתינה של עם ישראל לעמים. לפעמים יש אנשים שמזלזלים בהסכמי השלום, הסכמי אברהם שמכונים, שנחתמו בין ישראל לבין מדינות ערב. למה? כי בסופו של דבר בוא נגיד את האמת. למה הסכמי השלום האלה נחתמו? מה מניע אותם? כסף. אין מה לעשות, יש אינטרסים כלכליים. אבל היסוד הכלכלי, ברגע שאומות העולם מתרגלים לקבל מסטארט-אפ ניישן את, את המקום הכלכלי, את הכסף, יש פתיחות נפשית לקבל גם כן את הרבדים הרוחניים. זה השלב הבא. אנחנו היום מכינים את הקרקע לקבלת השפע הרוחני של עם ישראל. זה ברור, זה בולט לכל. היחסים מתחממים, יש פתיחות להבין שעם ישראל הוא מוקד השפעה בעולם, ולכן הרבה כסף זה טוב. צריכים להיות עשירים, מדינת ישראל כמדינה, ואפילו אנחנו כפרטים, מי שיש לו כישרון לזה. הרבי מלובביץ' יש לו אמירה מאוד חזקה. הוא כותב כך, בדורנו זה, הדור האחרון בגלות והדור הראשון בגאולה, ודאי שהקדוש ברוך הוא מברך כל אחד ואחד מישראל בעשירות, בזהב, בגשמיות וברוחניות. עד לאופן שכשם שהיה באמת צאתך מארץ מצרים, כך גם אתה הרינו נפלאות, שאין לך כל אחד ואחד מישראל שלא היו עם עוד 90 חמורים לובים טעונים מכספה וזהבה של מצרים. עשירים מאוד. מכך ישנה מיד הוראה, שיהודי צריך להשתדל להיות עשיר בפועל בכל העניינים. החל מהעשירות ברוחניות, אין עשיר אלא בדעת, זה היסוד להכל, בלי עשירות בדעת לא יעבוד, האדם ישפל, להיות עשיר בתורה ובמצוות, ועד גם עשירות בגשמיות, בכדי שיוכל לקיים תורה ומצוות במנוחת הנפש ומנוחת הגוף, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, ויוכל להרבות בנתינה צדקה, וקיום המצוות בהידור וכו' וכו'. יש לכסף כוח והשפעה. אנחנו חייבים אנשים עשירים. אין דבר שלא מתקיים היום כמעט בזכות אותם אנשים שהם תורמים, אם זה בית המדרש שלנו, ואם זה ארגונים מסוימים, אם זה המכון שלנו, שאני יכול להגיד לכם שיש לנו תורם אחד, וואו, יש אפשרות. יש אפשרות להיות אדם שמרוויח לא מעט, והוא שותף איתנו לחלוטין בתכנון, ובעיה של תופעת הדתל"שים בציבור הדתי, ואיך אנחנו פותרים אותה. עשינו איתו ישיבה לפני שבועיים, שלושה, ישבנו איתו כמה שעות. הבן אדם איתנו, הוא צמא לדבר אחד, למעמדו הרוחני של עם ישראל. מעניין אותו הדבר הזה. הוא תורם לארגונים שונים מתוך דאגה לדבר הזה. זה דבר מדהים. מה היינו עושים בלי אנשים כאלה? איך אפשר היה להסתדר בלי אנשים כאלה? אנחנו תורמים לו במקום אחר, כן? כולנו עניים. אבל הוא במקום הזה. יש אפשרות להיות עשיר שבאמת מוכוון לשם שמיים. הוא דיבר איתנו על זה. שהיה בית כנסת אחד שרצו לסדר את המקומות ישיבה לפי רמת התרומה. הוא אמר, אני מתנגד לזה, אין דבר כזה. אז גם אם זה יגרום לכם שיתרמו עוד כמה גרושים בגלל הכבוד, אני רוצה שתשימו אותי בין האנשים הרגילים, הפשוטים, לא במזרח, עם התורמים הגדולים. לא רוצה. וכך אהבה. אותו שמו במקום הזה. יש אפשרות להיות אנשים עשירים, אבל זה קשה, תדעו לכם, זה קשה מאוד. אחד הסיפורים המעניינים זה, יש סדרה שעשו על מה מביא אנשים להיות מאושרים. ובסדרה הזאת ראינו עשיר אחד. קוראים לו עורך דין יוסי שגב. הוא פרקליט בכיר, פרקליט צמרת, והוא מיליונר, הוא נראה לי אפילו כמעט מיליארדר. ושאלו אותו, נו, מה אתה אומר על הכסף שלך, מה אתה חושב עליו? והוא בכנות בלתי רגילה אמר את הדברים הבאים. הוא אומר, תשמע, עכשיו אנחנו נוסעים במכונית שלו, ועכשיו אנחנו נוסעים למקום שעליו כולם חולמים, וילה יוקרתית. אבל בוא נספר לך סיפור. אדם, ככל שיש לו יותר כסף, אז הוא מפסיק לנסוע באוטובוסים וקונה כמובן מכונית. ואז הוא עובר מהשיכון שלו, מהשיכון יחד עם כולם, הוא עובר לוילה. ואחר כך
יש לו מספיק עוד יותר כסף והווילה עוד יותר יוקרתית, אז הוא מגביה חומות שאף אחד כבר לא יכול להיכנס. והוא כבר מפסיק ללכת לסרטים, כך הוא אומר, כי הוא בונה לו אולם הקרנה בתוך הבית שלו. ואחר כך הוא מפסיק ללכת לבריכה הציבורית בגלל שגם בריכה יש לו בבית. ואז הוא נוסע בכל בוקר מהווילה המפוארת אל לשכת המנכ״ל שמחכה לו שם בבדידות מזהרת. ואז הוא אומר, לא הבנתי, מה אתה רוצה להגיד? שאין לי חברים. איבדתי את כל החברים. מה, הכסף איבד לך את כל החברים? כן. הוא אומר, אנשים באים, חברים שהיו לי בעבר, מגיעים לווילה המפוארת, נמצאים שם, שלום, איזה יופי, פעם, פעמיים, וואו, מדהים, תראו כמה יפה אני. וזהו, מפסיקים להגיע. הם מרגישים לא בנוח להזמין אותי אחרי זה לדירה שלהם בשיקון עם השניים וחצי חדרים. והמסר שאני אומר לך בדבר הזה, זה שאם אתה בתור עשיר תשתמש בכסף שלך, כמו שרוב העשירים משתמשים בכסף שלך, אתה תשיג בדידות ולא עושר. עד כאן ציטוט כמעט מדויק. תרצו, נשלח לכם הפניה אחר כך. לאחרונה, לפני כמה חודשים, פורסמה כתבה על עשיר שעשה איזה אקזיט די מטורף, והחליט לעבור מהווילה המפוארת שלו לדירת שיקון. עשיר אחר, דירת שיקון, צעיר, עם ילדים קטנים, ומראיינים אותו. הוא אומר, תשמע, אני הרגשתי את עצמי בכלוב של זהב. אני רוצה לעסוק בנתינה, אני רוצה שלילדים שלי יהיו חברים. אז הוא גר עם האנשים הכי פשוטים, עוסק שם בהתנדבות, הקימו איזו גינה ציבורית לטובת האנשים, כי הוא תורם גם קצת מכספו, אבל גם עובדים בה בפועל. ואתה רואה, שואלים את הילדים שלו איך אתם מרגישים? תשמעו, היה לנו קצת יותר כיף שם, אבל תכלס אנחנו ממש נהנים פה. כי ילדים מחפשים יותר מאשר צעצועים גדולים, הם מחפשים חברים לשחק איתם. זאת אומרת, מבחן העושר הגדול הוא בשאלה אחת. האם העושר הופך אותך ליותר פתוח? כי יש לי יותר השפעה ואחריות על אחרים, ואני אכן יותר דואג להם? או שהוא נועל אותך בכלוב של זהב ומכסה אותך מהחברה ומרחיק אותך מהחברה? ואתם לא מבינים כמה זה קשה. זה קשה ממש, זה ניסיון גדול. אם אני הקטן, שאני הרבה דברים, אבל לא עשיר, לא מיליונר לפחות, עשיר ששמח בחלקו, אני משתדל להיות, עשיר שיש לו רווחה, שואף להיות, בעזרת השם מתקדמים לשם, אבל אני לא מיליונר. ואם לי, כשבמשך כמה חודשים לא שמנו לב, אפילו יותר מזה, לא שמנו לב שלא נתנו מספיק מעשר כספים כל חודש, ואתם מסתכל כמה סכומים הצטברו, ונצטברו אלפי שקלים. אומר כאילו, היי, אני לא עשיר. מה אני עכשיו אתן אלפי שקלים לצדקה? זה משכורת חודשית. ולהיות בתודעה ובראש. אחי, אתה שותף. זה לא כסף שלך. דיברנו על שותפות שיודעת לקבוע עיתים לתורה ולהתפלל בנחת. דיברנו על שותפות שנושאת ונותנת באמונה ולא מרמה בעסקים, כמה זה גם קשה, ולא ככה מעגלת פינות. מה עם השותפות שהכסף הזה הוא פשוט אתה צינור? משהו שלך, אין בעיה, חלק מהשותפות זה שהקדוש ברוך הוא רוצה שתדע גם לילדים שלך. אני אעיר לך קודמים. יש לך יותר מזה? והחידוש הגדול הוא שלכולנו יש יותר מזה. כי כולנו חייבים במעשר כספים. זה דבר מדהים. אמרנו, קופין על הצדקה, זה לא רק על העשירים. כל אדם שיש לו הכנסה ממוצעת. יותר מזה, אפילו אני חייב בצדקה. רק אצלו זה לא מעשר כספים. שאנחנו נבין אולי למה. כי אם עולם חסד ייבנה, ואם צלם אלוקים שבאדם זה הרצון להיות דומה לאלוקים ולתת לזולת, וכל המחקרים מראים שהנתינה היא זו שהופכת אותנו לתחושה של חיי משמעות ולאושר ממילא, וזה ברור למה, כי מימוש עצמי של כוחות הנפש שבאדם הוא זה שמביא את האדם לאושר. האדם לא חנוק, והואיל ונתינה זה חלק מרכזי מאוד מצלם אלוקים שבאדם. אם האדם לא עסוק בנתינה, אז הוא מצטמק, רע לו, מצטמק ורע לו. לכן עשו מחקר על שתי קבוצות, נתנו להם כמה שקלים, כמה כסף לכל אחד. לקבוצה אחת אמרו, יש לכם שעה, תקנו בכסף הזה מה שאתם עושים, מה שבא לכם. 20-30 שקל, כמה עשרות שקלים. לקבוצה השנייה אמרו, יש לכם שעה, תחפשו למי לתת את הכסף הזה. מדדו את רמת העושר שלהם לפני הנתינה ולאחר הנתינה. טוב, אז באופן לא מפתיע, מתוך כל הדברים שאמרנו, הקבוצה שנתנה את הכסף, שזה די הזיה, הרגע נתנו לך מתנה, ואמרו לך, לא, אבל לא בשבילך, בשביל מישהו אחר. אבל הקבוצה הזאת הייתה הרבה יותר מאושרת,
מאשר הקבוצה האחרת. וכאן אנחנו רואים, כאשר אנחנו משמעותיים למישהו אחר, זה המקום בו אנחנו מרגישים סיפוק. עשו כל מיני תרגילים מטופשים, פרופסור דן אריאלי הוא מומחה בדברים האלה, על כל מיני מחקרים כאלה שחלקם מדהימים וחלקם כאילו אתה אומר, איך מישהו חשב לעשות את המחקר הזה? אז עשו שמישהו עושה כל מיני תרגילים מוזרים שאין להם כל כך ערך, והוא מרוויח על זה כסף. ובאחד מהמקרים, אז פשוט גורסים לו את זה מול העיניים, את מה שהוא עשה. במקרה אחר, וזה הדבר הזה גרם לאנשים מהר מאוד להגיד, אין לי כוח, לא רוצה לעשות את זה, למרות שהם מקבלים את זה כסף. במקרה אחר, מישהו הסתכל, ננהן, ושם את זה בצד. עכשיו, הוא יודע שמה שהוא עושה, הוא חסר משמעות. עצם ההתייחסות של הזולת, מה שאתה עושה מבחינתי הוא משמעותי. תדע לך, שימחת אותי. האנשים האלה המשיכו הרבה יותר. העבודות שאנשים עובדים בהם ונהנים בהם ומאושרים בהם כמה שיותר, אלו לא העבודות שמרוויחים בהם הכי הרבה כסף, אלא העבודות שנותנים בהם הכי הרבה, למרות שאין להם הכרה ציבורית, ומרוויחים בהם לפעמים גם שכר רעב, כמו להיות מורה, כמו עובדת סוציאלית, וכן על זה הדרך. אלה העבודות עם סף העושר הגבוה ביותר. למה? כי באדם צלם אלוקים הצמא לנתינה. ולכן, אם האדם ישאף לאושר ולא ידע את מנגנון הקבורה שקיים באושר, שהוא האדם מקיף עצמו בחומות, אין אם כפשוטו ואין אם כמשמעו, והוא לא נפתח כלפי החברה, האושר יהיה לו לרועץ. ומה יגרום לו לאבד את כספו? זה שהוא הפסיק לתת אותו, כמו שהמדרש מספר על אותו אחד, שאביו אמר לו, תמשיך לתת מעשרות. ולאט לאט הוא הוריד את המעשרות, הוריד והוריד והוריד את המעשרות, עד שהוא הרוויח את מה שפעם אבא שלו נתן את המעשרות. קרוביו נכנסו אליו ולובשים לבנים, אמא, אתה צוחקים עליי? אמרו, לא, אשריך, פעם אתה היית בעל הבית, והקדוש ברוך הוא היה כהן ושיתפת אותו. היום אתה, הקדוש ברוך הוא הפך להיות בעל הבית, ואתה הכהן, הקדוש ברוך הוא זורק לך איזה... כן, כן, הסתלבטו עליו בסופו של דבר, ונגיד את האמת, אמרו לו, שמע, אתה בעל הבית או שותף? זאת השאלה. עד כמה אנחנו חיים שותפות? אני חושב שהיום אנחנו חייבים עשירים גדולים בציבור שלנו. אני חושב שהציבור הדתי לא מספיק מעריך את הכוח של כסף. יש קרן לישראל חדשה? אנחנו צריכים קרן לישראל חדשה באמת, לאמונית, או לישראל שורשית, ישראל ישנה, או מסורתית, או אמונית, או איך שלא נקרא לזה. אנחנו צריכים עשירים גדולים בציבור הדתי. מה, יש היום, פתחו, הקימו ערוץ 14 חדש. מה אתם חושבים? יש מיליונר שמממן את הדברים האלה. אתם יודעים כמה כספים הוא שופך כל חודש, אני קצת יודע מאחורי הקלעים טיפה? לא נתפס, זה לא רווחי. אבל יש לו כסף, והוא רוצה השפעה, וברוך השם שהוא רוצה השפעה חיובית. זה נפלא, זה מצוין. אדם שמוכשר צריך, אדם שמוכשר לכך, צריך לשאוף להיות עשיר. בתנאי אחד, למה יש לי את העושר הזה? הוא פיקדון על מנת לתת אותו. דרך אגב, את הסוד הזה של העושר והעושר, גם העשירים הגדולים יודעים. ביל גייטס, לפני כמה שנים, פתח קרן יחד עם וורן באפט, שאם אתם מכירים אותו גם כן אחד מהעשירים הגדולים ביותר בעולם, ששם הם מתחייבים שהם תורמים את רוב הונם לצדקה. ועוד אנשים הצטרפו לזה. הטריק, קודם כל הם תורמים, הטריק שם שאפשר או בחייהם או לאחר מותם. ביל גייטס גם אמר, אני לא הולך להשאיר את כל המיליארדים האלה לילדים שלי. לדעתי זה ממש לא חינוכי לגדול עם כל כך הרבה מיליארדים. הם יחיו בסדר, יהיה להם רווחה כלכלית, יהיה להם חופש כלכלי. אבל אני לא הולך להשאיר להם את כל הכסף הזה, לדעתי זה עוול חינוכי. מטורף, אה? גם מארק צוקרברג הצטרף לזה, גם אילון מאסק הצטרף לזה, שהם התחייבו, שהם ייתנו את רוב הונם לצדקה. זהו, בדיוק. עכשיו, להבדיל, סבא של אשתי, שניצולי שואה ודרך כל מיני דרכים, איך אומרים, הם לא עשירים מאוד, אבל יש להם כסף. הוא ממש מקפיד, שיזכה בעזרת השם לחיים ארוכים, כל חג, כל זה, לתת איזה סכום מסוים. כל מישהו שקונה בית, משהו לתת סכום מסוים, אומר, בדיוק הוא אומר את הדבר הזה בגבי מה שאמרת, אומר, אני לא רוצה שתיהנו ממני רק אחרי שאני מת. אני רוצה שתיהנו ממני שאני חי. אני רוצה לתת לכם. יש משהו מאוד קל אחרי שבן אדם גם ככה הולך לבית עולמו לתת את כספו. המטרה היא, והחלק המרכזי זה, להיות שותף כשאתה חי, כשכוחותיך בידיך, להרגיש את זה שהקדוש ברוך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. רוצים לגדל אנשים שאיפות גדולות, גם ברוחניות וגם בגשמיות. אנשים שיהיו שותפים למקומות תורה, למקומות חסד, למקומות של השפעה ציבורית, כל כך צריך את זה. ואני אגיד לכם,
שיש אפשרות לעשות את זה, להשפיע בגדול, אפילו כשאנחנו קטנים. וזה פרויקט נפלא של השיעור שלי. אנחנו היום שיעור י' ז', איזה במחזורים בישיבה, אני עכשיו לא זוכר בדיוק איזה, אה? י' א' אנחנו? זה נקרא קרן מגד. בעבר רצינו להקים יישוב, תפוח מערב, ולא עלתה בידינו. היישוב היה צריך להיות קרוי מגד, שקשור ככה לברכות יוסף. לא הלך. אחד החבר'ה, ביוזמה נפלאה, החליט להגיד, אבל יש לנו עדיין כוח כשיעור, אנחנו שיעור בקשרים טובים, בואו נעשה עם זה משהו. והוא הקים קרן שהיא אוספת את מעשרות הכספים, לא חייבים לתת את כל המעשר הכספים שלך, אתה יכול אפילו לתת חלק להיות שותף, אוספת מעשרות הכספים מהשיעור, מחברי השיעור, ונותנת כל שנה, כמה חבר'ה מהשיעור יושבים ובמהלך השנה, נפגשים כל כמה חודשים, חוקרים למי רוצים לתת הפעם. דבר מדהים. השיעור נותן, בוא נבדוק, אולי הוא ענה לי, שאלתי אותו, תגיד, כמה כסף בערך השיעור נותן בשנה? או, יפה, ענה לי. 80 אלף, 96 אלף, 72 אלף, מטורף. אנחנו הופכים להיות פרויקטורים רוחניים. כל פעם קבוצה אחרת, שותפה, ואומרת, מה אנחנו נעשה הפעם? פעם תרמו פה כיתה לישיבה, כיתת מגד, כיתת חבורות, תרומה. פעם תרמו לגרעין תורני, שהיה צריך איזה בוסט, בכוונה מנסים למצוא מקום שתורמים, שאנחנו נעשה אצלו את ההבדל. שהוא לא היה מסוגל לעשות את הפרויקט הזה, בזכותנו יש את הפרויקט הזה. התרומה של השנה האחרונה הייתה בנושא של מוגנות ילדים. צערנו עכשיו עם כל הסיפורים שהתגלו, עד כמה הדבר הזה חשוב. היו צריכים לפתח איזשהו משחק שמרגיל ילדים לחשוב ככה בצורה זהירה. בלי התרומה הזאת, לא היה מתרחש הדבר הזה. אתם קולטים מה זה? קבוצה של כמה עשרות חבר'ה, בוגרי ישיבת אלון מורה, שפשוט החליטו להיות שותפים בתרומה שלהם. פתאום מאדם יחיד, אתה הופך להיות עשיר. תרומה בשנה של כ-100 אלף שקלים, זה מטורף. זה מדהים, זה מדהים הדבר הזה. יש לנו כוח בידיים שלנו. יש לנו שליחות. ואנחנו צריכים לדעת להשתמש בה, לדעת לשאוף לגדולות, ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא באמת יהיה בעזרנו. אם אנחנו מסכמים את מה שראינו היום, ואני מניח ששכחתי כל כך הרבה דברים שאנו צריכים לדבר עליהם, אבל את הדברים המרכזיים לפחות אמרנו. אמרנו, באדם יש שאיפה לא רק לעצמאות כלכלית, לא רק לרווחה כלכלית, יש באדם גם שאיפה לאושר, להיות עשיר גדול. מאיפה זה נובע? זה נובע מהרצון שלנו להיות משפיעים, לתת מעצמנו כלפי הזולת. הסכנה היא שבמקום להשפיע, האדם הופך להיות רודן. אולי זה נובע גם מתפיסת אלוקים לא נכונה. הקדוש ברוך הוא לא רודן, הקדוש ברוך הוא קונה הכל על מנת לעשות חסד לכל. עולם חסד ייבנה. הצדקה שאתה נותן בתור אדם עשיר היא לא אקסטרה. היא הפיקדון שניתן אצלך כלפי הזולת. והזולת מעניק לך, כולנו עניים מהצד השני, והוא מעניק לך מצידו. ברגע שמסתכל ככה לעולם, אומר הרב, זה משפיע על אופן הנתינה שלך ועל כמות הנתינה שלך. אם אני רואה בעשיר, בעני סליחה, אדם חסר אחריות שקיבל עונש משמיים, איך אני אתן לו? כך כך, יאללה. מקווה שהפעם תעשה עם זה משהו מועיל. אבל אם אני רואה בו מי שמבצע תפקיד למעני, גם אני ניצול בזכותו מדינה של גיהנום. המדרש אומר, אתה נותן לעולם הזה, הוא נותן לך עולם הבא. אני נותן לך משכורת. אחי, תודה רבה שאתה עושה את התפקיד הזה בשבילי. בזכותך אני יכול לחיות חיי רווחה. איזה נשמה גדולה יש לך שאתה מסוגל לעמוד בניסיון הזה. קח משכורת שמנה, תהנה. תעשה עם זה הרבה טוב. שר כוחך. אני רק צינור בשבילך. אני לא מתגאה לך, לא מתנשא לך. תבינו למה זה חשוב כל כך מתן בסתר. למה חשוב כל כך לא לבייש אני. כי בעצם זה שאלה איך אתה תופס את העניות. האם אתה תופס אותה כחלק מעולם חסד ייבנה, או כמהתנסות שלי עליך, ואז לא אכפת לי מהבושה שלך. אבל אם בעצם זה פשוט תפקידים שונים, לא רוצה לדעת מי אתה. הכי טוב שאני לא יודע אפילו למי אני נותן. זה דבר נפלא זה. לא מתנסה עליך בכלל. לא יודע למי אני נותן. אם יש אפשרות כזאת, זה הדבר הכי נפלא. אז נפקא מינה אלינו. נסכם. אני רק אגיד במשפט אחרון. עכשיו, לפי זה, למה קופין על הצדקה אחרי כל הדברים האחרונים שאמרנו על על זה שזה צלם אלוקים שבאדם, ולמה גם אני חייב לתת צדקה? בעצם שאנחנו כופים את העשיר שלא רוצה לתת על הצדקה, למי אנחנו מועילים? לא רק לעניים, אלא גם לעשיר עצמו. מסכן, אנחנו משחררים לו את הסתימה שהוא יוצר אצלו בנפש.
פותחים לו את הצינור, שיהיה ראוי לעוד שפע. למה מחייבים גם אני לתת צדקה? פעם למדתי את הדבר הזה, אמרתי לכם, אני לומד עם רמי, הפסיכולוג קליני ככה פה ביישוב, ושיתפתי אותו בהלכה הזאת. הוא אומר, זה דבר מדהים. מסכן אני, חסר לו בגשמיות. בגלל זה הוא לא, הוא יהיה חסר גם ברוחניות? אתה חייב לתת צדקה, לפי מידתך, לפי היכולת שלך. אבל בוא תפתח את הצינור גם אתה. זאת אומרת, הכפייה לצדקה או חובת הצדקה, זה לעשות חסד לא רק עם מי שנותנים לו. לעשות חסד גדול איתנו, הנותנים, הלכות התורה, מכריחות אותנו לצאת מדלת אמותינו ולפתוח את החיים שלנו, לחיות חיים רחבים, לא לחיות חיים אגואיסטיים ומצומצמים. אז במה זה נוגע אלינו? א', מי שיש לו כישרון להרוויח הרבה כסף, לא יראה בזה ריחוק מהקדוש ברוך הוא, יראה בזה אחד מהשליחויות החשובות בדורנו, דור הגאולה, שצריך הרבה כסף להרבה פרויקטים רוחניים, אולי תרום גם לנו, נוכל לעשות עוד יותר פרויקטים, מכון ידעיה, אוקיי, מה שנקרא פרסומת לא סמויה, צוחק. אז ברוך השם, באמת, אפשר להיות אנשים גדולים שעושים המון, עם ישראל זקוק לאנשים עשירים גדולים, ובלבד שתזכור את מקור השפע. דבר שני, תדע שגם אנחנו בתור אנשים קטנים יכולים להתקבץ ולהפוך אותנו קצת לעשירים גדולים, כמו קרן מגד של השיעור שלנו. בדבר שלישי, כולנו יש בנו צלם אלוקים, שאיפה לשליטה מסוכנת, אבל להשפעה ולנתינה, ולכן כולנו חייבים בנתינה, כופין על הצדקה, חובה לתת צדקה, אל תתנסה על האחר, אלו תפקידים שונים, ואתה נותן לעני משכורת, זה במיוחד, במיוחד, במיוחד מרומם את העבודות שהן לא חסד. נכון, לפעמים האדם עובד באיזה עבודה שהוא, מה זה לא מרגיש שם את החיבור? ברגע שאדם נותן מעשרות כספים, ברגע שאדם נותן הרבה ממשכורתו, גם העבודה הזאת מתרוממת מאוד, גם בה הוא עושה טוב לעולם. אבל הנתינת צדקה מאוד מרוממת את כל העבודות של האדם. וסיכום, ולכן זה המשמעות של להזכיר שם שמיים בשטרות. שהחשמונאים ניצחו את היוונים, אחד הדברים שהם תקנו, להזכיר שם שמיים בשטרות. עד היום זה קיים איפה? בדולר. בארצות הברית, in God we trust, כן, אז מסתלבטים על האמריקאים, שכוונה הדולר הוא הגד שבו we trust, אבל יש נקודת אמת בדבר הזה, שהאם הקדוש ברוך הוא נמצא במסחר שלך, בכסף שלך, עד כמה אתה מרגיש שם את השותפות שלך? מהו מבחן השותפות? האם אתה מסוגל לתת מהכסף הזה לצדקה לאחרים? זה קשה, אנחנו מרגישים בעלות, אבל לא. אתה צינור, זה הכל. הכסף המיותר שלך הוא לא שלך. יאמר לזכותה של אשתי, היא חיה את הדבר הזה ממש. זה לא שלנו, חייבים כבר לתת, חייבים כבר לשחרר. אז ככה, ברוך השם שנזכה. השיעור הקודם בעצם לשאוף להיות עם הרבה כסף, מה המסקנה שלו הייתה? הכסף אמור לתת רוגע, שלווה וביטחון. תיזהר שהוא לא ילחיץ אותך ויטריד אותך וימנע ממך לעסוק בדברים שאותם אתה רוצה. חופש כלכלי! לא השתעבדות כלכלית, זו המטרה של הרווחה. המטרה של העושר הגדול באמת הוא השפעה. תיזהר שהוא לא יכלה אותך בכלום של זהב. שנזכה, שנהיה עשירים גדולים ברוחניות, ומתוך כך יהיה לנו את מנגנוני ההגנה, ונוכל להיות גם עשירים גדולים גם בגשמיות, ולתת את כספנו ונשפיע טוב לעולם כולו.